אני רציתי להגיד משהו לגבי אנרגיות קולקטיביות ואנרגיות אישיות, שאנחנו דיברנו על זה הרבה. אני חושבת שכשקורים דברים חיצוניים, ככל שנכניס את זה יותר למחשבות היומיומיות שלנו, האנרגיה שלהם יותר ויותר תשפיע עלינו. אנחנו נרגיש את זה, את הירידה האנרגטית שלנו, דרך ההשפעה החיצונית. אם אנחנו ניקח לדוגמה, נגיד, המצב עכשיו של המלחמה הזאת. אז אם אנחנו כל הזמן נשב ונקשיב לטלוויזיה ונחשוב על זה, זה יכניס לנו פחדים, זה יכניס לנו חרדות, ואז אנשים פשוט נסחפים לתוך הנושא, ואז הוא הופך להיות מאוד דומיננטי אצלהם בחיים, הוא גם יכול הרבה יותר להשפיע עליהם, כאילו יותר לפגוע בהם. לעומת זה, אם אתה אומר, אוקיי, זה קורה בחוץ, אבל הדבר הזה לא יכול להשפיע עליי, אתה עושה את ההפרדה, אז גם אם אנחנו נמצאים בתוך שערה מאוד גדולה, אנחנו יכולים להיות באנרגיות גבוהות, אנחנו לא צריכים לרדת באנרגיות שלנו. ואני הרגשתי את זה על עצמי, בהתחלה, כשהתחיל כל הבלגן, פשוט הרגשתי איך אני הייתי מקשיבה לאנרגיות, לדברים בחוץ, וזה היה נכנס לי לתוך המחשבות שלי, לתוך ההתעסקות שלי, ופשוט הרגשתי איך זה משך אותי למטה. במוצאי שבת שעשינו את המרכבה, וכשקראנו את הטקסטים, אז פתאום זה כאילו החזיר אותי בחזרה למיינד שלי, למצב שלי, זאת אומרת, לדעת שקורים דברים בחוץ, ואני צריכה לחיות בהפרדה ופחות לתת לדברים להשפיע עלינו. אנחנו צריכים לדעת שקורים תהליכים חיצוניים, ואז כשקראתי היום את הטקסט של התקשור שקיבלנו במוצאי שבת, שלירון המדהימה תמללה לנו, אז זה מאוד מאוד חיזק אצלי את הנושא הזה, שאנחנו קצת הפכנו להיות קוטרים בתקופה האחרונה. שיחות שלנו היו מאוד מעייפות, כאילו מעייפות ברמה של להיכנס לאנרגיות הכבדות מסביב ולהתאחד איתן. אני רוצה לדייק את מה שאני אומרת, זה לא להתעלם ממה שזה קורה מסביב, זה לא כאילו יוצא נגד הדברים שאנדי אמרת, שאתה צריך לעשות עבודה כדי להשפיע על מה שקורה מסביב, זה לא קשור. אתה יכול לעשות את העבודה שלך, ואתה יכול לעשות מדיטציות מרכבות עם התכווננות, וזה מה שנעשה היום. כל אחד למה שהוא רוצה לשלוח את האנרגיה הזאת, אבל זה מאוד חשוב בסיטואציות כאלה, להיות בהפרדה ממה שקורה מסביב, מהתהליכים, כדי לא לתת לעצמנו לרדת באנרגיות. לא להיכנס למקומות של הכעסים, ושל הפחדים, ושל הדכדוך והקושי, וכל האנרגיות הסביבתיות. להבין שקורים דברים, תהליכים חיצוניים, עם כל מיני משמעויות, שאנחנו צריכים לעשות את העבודה שלנו נאמנה ולהרפות, ולתת לדברים להתנהל בקצב שלהם, לפעמים גם לקבל את הסיטואציות, עד כמה שזה קשה לנו. זה לא אומר לא להיות אקטיביים ופעילים. אתה יכול להיות מאוד אקטיבי ופעיל, אבל לעשות את זה מאנרגיה גבוהה ולא מאנרגיה נמוכה. לא יודעת אם אני מצליחה להסביר את הניואנס שאני מנסה להגיד. זה לא להתעלם ממה שקורה בחוץ, זה להפך. מתוך הפרדה, אתה יכול הכי הרבה להשפיע ולתקשר על מה שקורה בחוץ, כשאתה מופרד ולא נותן לאנרגיות האלה להוריד אותך. זה בדיוק מחזיר אותנו לנושא שדיברנו על ההפרדה. אתם זוכרים שלמדנו הפרדות? כל הזמן. אז הרבה פעמים אני אומרת להם, להיות מופרד זה לא להיות מנותק מהסביבה, זה בדיוק הפוך. כשאתה מופרד, אתה יכול לתפעל הכי טוב את עצמך עם הסביבה. כי אתה לא נותן לאנשים מסביב להתערבל באנרגיות שלך ולהוריד אותך. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת לעשות מאוד הפרדות בתקופה הזאת, ודווקא מאוד לעבוד על עצמנו, לתת לעצמנו המון אנרגיה, הילינג, רייקי, מה שמתאים לכם. לטפל בעצמכם, להיות באנרגיה הגבוהה, שתוכלו לשמור ולהגן עליכם, לשמור על הבית, ממש ברמה הפיזית, שגם אם יש טילים, אתם תדעו שאתם מוגנים.
אני לא אומרת ללכת למעמד, כן? תלכו, בפיזית אתה צריך לעשות את מה שצריך לעשות. אבל לא לתת לאנרגיות האלה להיכנס או כאילו לזרום לתוך החיים האישיים שלך. אתה יכול להיות בתדר מאוד גבוה גם אם יש מהפכות מאוד גדולות מסביב. או הפוך, אתה צריך להיות בתדר מאוד גבוה כשיש מהפכות מסביב. דווקא אז, איך מרגעת שמי אומרת, כשאני רואה באנרגיות היותר קשה לי לטפל בעצמי, אז אנחנו חייבים לטפל בעצמנו כדי לא לרדת באנרגיות. בגלל שיש כל כך הרבה אנרגיות קשות מסביב, חשוב שאנחנו נהיה בתדר גבוה, שנהיה באנרגיה גבוה, אז אוקיי, אנחנו נכנסים לממד, יושבים, בום, עם טרחים, יוצאים, הכל בסדר. כאילו לא להיכנס למחשבות, כי המחשבות, למדנו את זה, מחשבה מביאה עוד מחשבה, מביאה עוד מחשבה, וזה מתחיל להשפיע עלינו בכל הרבדים. מכניס לחרדות, זה משפיע בצורה פיזית, זה מביא מחלות, זה יכול להקרין לכל כך הרבה כיוונים. אז זה מאוד חשוב דווקא עכשיו לעשות הרבה מדיטציות ולהיות באנרגיה הגבוהה. אוקיי? כדי באמת לפתוח לנו את החיים האישיים שלנו, זה לא חייב להיות פועלנטי למה שקורה מסביב. אנחנו לא חייבים להתאמע באנרגיות הקולקטיביות מסביב. כרגע באמת יש הרבה רעשים חיצוניים, וזה עוד ילך וזה יתעצם, אנחנו צריכים להתכונן לזה, שהתהליכים האלה זה חלק מאיזשהו משהו שקורה כרגע. שאנחנו מאמינים שבסוף הוא יהיה לטובה, זה כמו, אנחנו ניקוי אורוות, עושה הרבה בלגן, עושה הרבה רעש, יש הרבה אנרגיות קשות מסביב, הכל עכשיו במלחמה מאוד גדולה חיצונית, אנחנו צריכים להיות מאוד מוגנים בתקופה הזאת, כדי שנוכל לעשות את הייעוד שלנו בצורה הכי נעלה. וזה מביא אותי לתקשור שקיבלנו בשבוע, לא בשבוע, ביום במוצאי שבת, איזה כיף זה מוצאי שבת רביעי, כאילו הכל נהיה ממש מהיר. זה צריך לעשות פעמיים בשבוע, כדי שיהיה לנו יותר כוחות. אז התקשור מה-15 ל-5, שעשינו את מפגש המרכבה. אגב, שמתם שלמחורת כבר הכל קצת יותר נרגע? למרות שנוכל להגיד, נקרה, המשטרה, נכנס השבק, נעשה, זאת אומרת, אנחנו יכולים למצוא דברים, סיבות חיצוניות כדי להצדיק את המציאות. אנחנו יכולים גם להגיד שמשהו כן עובד בתהליכים שאנחנו עושים. יכולים להרגיש שזה כן משפיע. אוקיי. אז התקשור מה-15 ל-5. אתם כלי לתהליך רוחני נעלה. אין אתם אחראים על התהליכים, ואין אתם המתקנים של התהליכים. אתם המאפשרים לתהליכים להתרפא ולהתייצב בתוך המציאות הארצית. תהליך יקרה בכל מקרה. אין זה תלוי בכם. יש לכם את היכולת לעזור בעוצמה של התהליכים. בהתממשות של התהליכים, בקצב, להקדים את המאוחר למוקדם ולאחר את המוקדם למאוחר. זאת אומרת, אנחנו דרך תהליכי המרכבות והמדיטציות, שאנחנו משתמשים, אנחנו בזמנו דיברנו על כל מיני סוגי מדיטציות, יש כל מיני סוגי מדיטציות, מדיטציות לתהליכי מודעות, מדיטציות לריכוז, מדיטציות לריפוי, מדיטציות למיקוד, יש כל מיני מדיטציות. אנחנו היום עוסקים לפי דעתי בסוג המדיטציות העוצמתי ביותר, כי אלה מדיטציות אנרגטיות. זאת אומרת, זה סוג של מדיטציות שהמטרה שלהם, אוקיי, היא גם תקשור, והיא גם, כמובן שיש פה מעטפת של הרבה דברים, תהליכים רוחניים מועצים, ותקשור, וידע, ולימוד, אבל המשמעות העמוקה ביותר שנפתחה עם מדיטציות המרכבה, זה המדיטציות האנרגטיות, ואנחנו מרגישים את זה. זה פשוט עוצמה של אנרגיה שמתועלת, כמו תעלה עוברת דרכנו, לכל מיני התממשויות בתוך המציאות הסביבתית שלנו. זאת אומרת, זה סוג של הילינג אנרגטי שבא בצורה מדיטטיבית.
והעוצמה שלו מאוד גדולה, כי זה עובד בפרמטרים מאוד רחבים, שאנחנו אפילו לא מודעים להם, כי זה מעבר לעצמנו. זה גם בעצמי ברמה עמוקה יותר, כי זה יכול להגיע למקומות שמעבר להבנה שלי או להכרה. זה עובר לתת מודע, זה עובר לקרמות, זה עובר לייעוד שלי, זה עובר לדרמות שלי, זאת אומרת, זה עובר לחלקים שהם לא מודעים אצלי, לכן התהליכים מאוד עוצמתיים במדיטציות אנרגטיות, אבל מעבר לתהליך האישי שלנו, זה שירות לכלל, זאת אומרת, זה מדיטציות שהמטרה שלהם דרכנו להעביר אנרגיה לממד הפיזי, דרך הבחירה שלנו. בעצם זה שאנחנו מאפשרים ואנחנו עושים את המדיטציה, אנחנו כאילו בוחרים, נותנים את אפקט הבחירה לאנרגיות מאוד גבוהות, להזרים אותם לתוך הממד שלנו. ואז אנחנו יכולים לשייך את זה או לדייק את זה גם לדברים ספציפיים, כמו שאמרת אנדי. אני רוצה עכשיו לעשות את המרכבה, ואני מבקש לדייק את הקרן הזאת, את האנרגיה הזאת, לא יודעת, להביא אחדות. אני רוצה לשחרר חוצנים. תמיד אני אומרת לכם, אחרי המדיטציה תבקשו בקשות. נכון שאני אומרת את זה? זה גם הבקשות האישיות שלכם. זאת אומרת, באותו רגע אני מבקשת את התדרים של האנרגיה שאני מעבירה דרכי, להזרים אותם לדברים אישיים שאני רוצה, לאנשים שאני רוצה, לתהליכים שאני רוצה ברמה האישית שלי, וגם לרמה הקולקטיבית. אם יש לכם איזושהי מטרה שאתם רוצים להעביר את האנרגיה לתהליכים שקורים עכשיו, להביא שלום במדינה, לשמור, להגן על המדינה, להביא אחדות במדינה, שלום ברמה שגם בין, אם אנחנו רוצים להזרים את זה לתהליכים הפוליטיים, כל אחד למה שכרגע זה חשוב לו, הוא בונה מרכבה, הוא מזרים את התדר, שאנחנו אחר כך מזרימים את האנרגיה דרך הצ'קרות שלנו, אנחנו מאחדים, בשלב שאנחנו מאחדים את השקרות הרוחניות והפיזיות, ואנחנו מבקשים אהבה רוחנית משקרת הבסיס, משקרת ההרה, מכל שקר ושקרה, אנחנו באותו רגע גם יוצרים צ'קרות רוחניות, איכות של שקרות רוחניות ופיזיות, במרכבות הקולקטיביות, גם שם יש מרכזי אנרגיה. זאת אומרת, זה מצחיל, שקרה היא לאו דווקא רק מקום פיזי, אלא היא אלמנט, יש לזה אספקט בעצם של משמעות, ולכן לדוגמה, כשאני מבקשת לאחד את שקרת הבסיס הרוחנית והפיזית, ואני מבקשת אהבה רוחנית משקרת הבסיס, זה אנרגיה מאוד גבוהה, אנרגיה אלוקית מאוד גבוהה בתדר של שקרת הבסיס, שעוזרת להגשים מציאות, לייצב מציאות, זאת אומרת, כל ההיבטים שכל שקרה, הם מקרינים למשמעות החיצונית גם. אוקיי, אז אני יכולה להזרים את התדר הזה, להביא יציבות למדינה, להביא שקט במדינה, להביא, כאילו, שאנחנו נדע לקרוא את מפת המציאות שלנו בצורה נכונה. אני מבקשת את מקלעת השמש הרוחנית והפיזית, אני אוכל להזרים את האנרגיה הזאת, לשחרר פחדים במדינה, כאילו גם לתהליכים הקולקטיביים. זאת אומרת, כשאני מבקשת לבנות מרכבות חיצוניות, ואנחנו רק כך עושים את איחוד הצ'קרות האלה, זה אומר שגם במרכבות הקולקטיביות, שאנחנו ביקשנו להפעיל, זורם תדר של אנרגיה במשמעות, וזה מזרים את זה לקולקטיב גם. לכן יש עוצמה מאוד גדולה למדיטציות אנרגטיות. זה מדיה חדשה שאני אף פעם לא נתקלתי בה לפני כן. אנחנו צריכים להבין שזה מין ז'אנר, פתחנו ז'אנר חדש בתהליכים המדיטטיביים. נגדיר, ניתן להם שם, מדיטציות אנרגטיות, שזה משהו אחר לגמרי. כל מדיטציה יש לה משמעות. זה לא שזה רק, זה כמובן שמדיטציות אנרגטיות, כמו המרכבה, זה גם עובד על מודעות, וזה גם עובד על הריפוי, וזה גם עובד על מיקוד, זה עובד על המון, כל הפרמטרים, פלוס ההילינג הגדול שזה מביא. Okay. למה אמרתי את כל זה? כי זה מה שאומרים לנו. תעשו את המדיטציות האלה, אתם לא אחראים על התהליכים.
אתם לא צריכים לשפוט אותם או לבדוק אותם, פשוט תעשו אותם ותרפו. הדברים יקרו בכל מקרה, כי יש להם את הדינמיקה, את השיעור, את מה שצריך לעשות. אנחנו רק מאפשרים לתהליכים לעשות מהר יותר, יציב יותר, קל יותר, ולשחרר, לשחרר גם קרמות שהן קולקטיביות. לחבר אותנו לדרמות קולקטיביות, גם. לייעוד, ייעוד רוחני שהוא גם קולקטיבי, לא רק אישי. אוקיי? אם שכחנו את הייעוד שלנו, וקצת התברברנו בהיסטוריה שלנו לכיוונים אחרים, אז זה יכול לעזור לנו. אז רק רגע אני רוצה להבין משהו, כאילו, באופן עקרוני, הם אומרים שבעצם אנחנו לא יכולים להשפיע על התהליכים, כי התהליכים יקרו, אנחנו יכולים להשפיע יותר על הקצב שלהם, שמתממשו לפני, אחרי, אבל התהליכים יקרו, אז זה קצת משהו שהוא קצת מדכא? כן ולא. טוב, יפה, כן לא, ולא. לא חיכיתי למשהו אחר. מה זאת אומרת? כן? זה כמו, אני תמיד אומרת שקשנו להבין על דברים בגדול, ניקח את זה בקטן. כשאני שולחת נגיד רייקי למישהו שהוא מאוד חולה, כרגע הוא מתמודד עם מחלה מאוד קשה. אני מעבירה את האנרגיה. אם יעשה שינוי, הוא יכול להתרפא. הוא יכול לעבור על הקרמות שלו, הוא לא חייב לעבור דרכם, אוקיי? אבל אני מאפשרת. אני לא עושה את זה, אלא יש איזשהו משהו חיצוני, שזה הייעוד של אותו אדם, ואני עוזרת לו באנרגיה הזאת לעשות את השינוי שלו אם הוא יבחר. בסדר? זאת אומרת, אני מקלה על התהליכים ואני גם יכולה לשנות. אני לא עושה כלום, אוקיי? זה לא אני. אבל אני מאפשרת לאנרגיה לזרום, שהיא יכולה להביא לתוצאה שבסוף נגיד דברים גם לא יקרו. זאת אומרת, אנחנו כן יכולים להשפיע על דברים שהם לא יקרו, אבל מהמקום הזה שהתהליכים החיצוניים עשו שינוי ולא אני. הבנת את הדברים? לא, הם אומרים פה אחרת, הם אומרים שהתהליך יקרה בכל מקרה, אין זה תלוי בכם, זאת אומרת, זה יקרה בכל מקרה. אבל מה זאת אומרת יקרה? הוא לא חייב להתממש. הוא יקרה בפוטנציאל שלו, ויכול להיות שמה שנעשה יגרום באמת לאיזשהו שינוי, שבסוף הוא לא יצטרך לצאת לפועל. זה יכול לשחרר גם קרמות. איך זה יקרה בהתממשות? אני לא מצליחה להבין, זה משהו פילוסופי שאת אומרת, מה זאת אומרת, יקרה בהתממשות שלו ולא יקרה, כאילו. כן, יש לו פוטנציאל שזה צריך לצאת. זה כמו לעבור דרך הקרמה, או לא לעבור דרכה. בדיוק, זה כמו נגיד שהיום אנחנו נמצאים בערוץ מסוים, ובערוץ הזה אמור לקרות משהו. נגיד, אמור להיות רעידת אדמה, סתם דוגמה, אוקיי? זאת אומרת, וואו, אני עכשיו דוהרת לקראת איזשהו אסון שעומד להיות. אבל יכול להיות שהזרמנו אנרגיה, ופתאום הייתה איזושהי קפיצה. והקפיצה הזו פתאום הזרימה את האנרגיה הזאת בתדר אחר. ואז הדבר הזה לא יקרה. זאת אומרת, הוא קורה בפוטנציאל, כי הוא קיים בערוץ הזה, אבל בערוץ הזה הוא כבר לא מתממש. עכשיו, זה לא אני עושה, אם בתהליך זה קרה, אז אנחנו לא חייבים לעבור דרך הבמפר הזה, אוקיי? אנחנו יכולים לדלג מעל זה. לא, זה מה שתמיד אמרנו, זה מה שתמיד, אבל פה הם קצת אומרים אחרת, זה תמיד אמרנו שאנחנו יכולים כן להשפיע, לשנות את התדר, שלא, אם אתה צריך להיות חולה, אז אתה יכול להיות רופא. אבל אתה צריך להרפות. זאת אומרת, אתה עושה את זה וזהו, או שזה יקרה או שזה לא יקרה, זה לא בשליטה שלנו. זה ברור. זה כן בשליטה שלנו, רק האפשרות שאנחנו מעבירים את האנרגיה. זאת אומרת, אם לא נעשה את זה, אז זה לא יהיה. אבל אם אנחנו כן לוקחים את המחויבות וכן אפילו מכוונים את זה, אנחנו יכולים לדברים להשתנות. אבל זה לא על תנאי. זה כאילו יוצא על זה שהחוץ משתנה. אתה רק מאפשר. משהו כזה. כאילו, קשה לי להבין, או שזה יקרה או שזה לא יקרה. אז אם זה לא קרה, אז לא, אבל זה כן היה צריך להיות. אתה פשוט אפשרת לזה להתעלות, לעלות מעל זה ולא לעבור דרך זה. כמו שאני אומרת, כאילו כשאדם באנרגיה נמוכה, אז כל ערוצי החיים שלו זורמים בתדר הזה, ואז מתחיל להיות, אם אדם עולה באנרגיות, אז הדברים מתחילים להיפתח.
זה לא הדברים עולים ויורדים באנרגיות, זה אנחנו עולים ויורדים. עכשיו, אנחנו, זה לא רק אני באישי, אלא פתאום אנחנו עכשיו מדברים על קולקטיב. אתה חלק ממשהו, אז אתה מאפשר פתאום לתדר הזה, פתאום לרטט הזה, לזרום באיזשהו מקצב אחר. עכשיו, זה לא שאני אומרת עכשיו, אנחנו נעשה כל הזמן הרכבה כדי שזה לא יקרה, ואם זה יקרה, אוי ואבוי, לא עשינו את זה טוב. בכלל לא. זה כמו שאני אומרת לכם, אתם עושים רייקי למישהו, אתם מרפים. אתם לא בודקים את זה. אם האדם הזה לא נרפא, אז עשיתי לא טוב את הרייקי, אם הוא לא, ואם הוא נרפא, אז וואי, הנה, אני עשיתי את הריפוי. לא כאן ולא כאן. את שניהם צריכים להרגיע. אתה צריך לעשות את התהליכים שלך בצורה נאמנה. חלק מהייעוד שלך, אתם הגעתם לכאן, לא סתם הגעתם לכאן, יש לנו איזשהו כנראה תפקיד. תפקיד שלנו לאפשר. תפקיד שלנו זה... זה כאילו אנחנו בוחרים להזרים לפה תדרים מסוימים של אנרגיה, כדי להביא את זה למציאות החיצונית גם, ולאפשר לדברים באמת להתרפא. איך אני אומרת? לנטרל את הפחדים, לנטרל אנרגיות אחרות ששולטות בתהליכים הסביבתיים, כמו שאנדי אמר. זה כאילו כלי המשחק לא יכולים פה הרבה לעשות, זה כאילו אנרגיה לאנרגיה. כן, אנחנו כאילו עוזרים לבובות שלנו, בני האדם, להיות יותר ברטט יותר גבוה ושפחות פחות נהיה כלי משחק. נהיה אנחנו קצת יותר השחקנים בתוך המשחק הזה של של החיים, של המציאות הזאת. כמו שאומרים לכם, יש לכם את היכולת לעזור בעוצמה של התהליכים, בהתממשות של התהליכים ובקצב, אוקיי? להקדים את המאוחר למוקדם ולאחר את המוקדם למאוחר. זאת אומרת, אנחנו יכולים לעשות כאן שינויים. על ידי זה שאנחנו מעבירים את האנרגיה, אנחנו מאפשרים לדברים להשתנות. לעזור לרפא וליצור את השינוי המבורך, בצורה קלה יותר, בהירה יותר, רכה יותר, לתוך החוויה הארצית. אתם המאפשרים. אתם חלק. אתם נשלחתם למסע הרוחני שלכם בזמן הזה, לראות את השתנות הדברים ולייצב את התהליכים בתוך הממד הארצי. זה כאילו לא סתם כנראה הגיע אלינו החומר הזה עכשיו. כנראה יש לו משמעות שהוא בא, הרי אין מקריות לכל דבר. אין מקריות. אם הידע הזה הגיע אלינו עכשיו, כנראה שיש לו תפקיד. וכנראה שזה גם חלק מהתפקיד שלנו. אתם שליחי הארץ, פותחים שערים ומאפשרים לתודעה האנושית בתוך הבחירה ליצור את השינוי. זאת אומרת, אנחנו מאפשרים באמת לעשות שינוי בתוך הבחירה האנושית. עליכם רק לעשות. אל תצפו ואל תתאכזבו. אל תמעיטו בערככם, גם אל תעצימו את ערככם מעל המותר. דברים קורים, דברים מתממשים בקצב בנכון להם, בתהליך הנכון. ואנחנו צריכים, כי גם אנחנו כאן, אנחנו חלק מהתהליך. אין זמן ואין שפיטה לעוצמות של התהליכים. רק אתם בממד הארצי יכולים לחוש זאת, לחוש את הכאב, לחוש את הזמן, לחוש את העוצמה. זאת אומרת, פה אנחנו חווים את זה כיוון שאנחנו כרגע בני אדם. אז אנחנו מתוך המקום הזה נמצאים בשני המשחקים, גם בחלק הרוחני אבל גם בחלק הארצי. אבל כאילו ברמה הרוחנית אנחנו אומרים, אין טוב ורע, אין זמן, אין... פה אנחנו כן חווים את זה. אנחנו מרגישים את הכאב, אנחנו מרגישים את הרגשות, את הפחדים, את העצב. שימרו עצמכם ככלי נקי. אל תשפטו, אל תתעצבו, אל תחסו, אל תתערבלו באנרגיות הסביבתיות העוטפות אתכם, ואל תשאבו לפחד. עליכם לשמור ולהגן על הקרובים עליכם.
לתת לסערה לחלוף, הכל יהיה בסדר. הכל עכשיו בסדר. מעצם התהליך הדברים עולים ומתפתחים וזורמים על פני הקרקע כדי להתנדף, כדי להתנקס, כדי לשחרר אותה מתוך ההוויה האנושית. זאת אומרת, עצם התהליכים שעכשיו זה סערה מאוד גדולה, זה חלק מהניקוי של הדברים, כמו שאמרתם. לא זוכרת מי אמר את זה אפילו פעם, אני חושבת עליי, אנדי אמרת את זה? כשהדברים יוצאים עכשיו, לכן יש כזה כאוס מאוד גדול, ובלגן כל כך גדול, כי זה הזמן של הניקוי, הנידוף של הדברים, השינוי של הדברים. אל תתעצבו, היו חזקים בתהליך שלכם, היו נאמנים לדרך. אנו מבקשים מכם לחזור על התהליך הזה כל השבוע, כל יום באמונה מלאה. היו ברוכים, היו אתם החלק המואר המאפשר, היו אתם אתם, היו ברוכים. איזה יופי של טקסטה. שלא נתרברב מדי, אבל שגם לא נמעיט את ערכנו מדי. זה מאוד יפה, תמיד להגיד לנו, תשמרו על בלנס. אתם לא, אתם המאפשרים רק. וזה באמת כלי שאנחנו צריכים להשתמש בו ולעשות אותו. לא יודעת כמה כולכם עשיתם השבוע כל יום, אני לא עשיתי כל יום, ברמה הזאת כאילו, וכנראה צריך לעשות יותר. כנראה צריך לעשות יותר. הערות באלף? מה זה עשה לכם הטקסט הזה? לא כולם ביחד. לא יודעת לגבי הטקסט, אבל יום רביעי היה מאוד חזק. מוצאי שבת. מוצאי שבת, כן. כן. מאוד מאוד חזק היה לי. כן. הטקסט, אני מרגישה שהוא רק מחזק את, את המקום שלנו כאן. הם כאילו חזרו על דברים שאמרו. כן. שהתפקיד שלנו קיים, חשוב, צריך להמשיך. לא להישב לאנרגיות האלה. אני חושבת שגם יותר כדי לחייב אותנו לתהליך. נכון. יותר להתחייב לתהליכים האלה. אנחנו הרבה פעמים יותר מסתכלים על עצמנו ולא מבינים את המשמעות החיצונית של מה שאנחנו עושים. הרבה פעמים עושה מדיטציה כי זה טוב לך. רגע, שנייה. שיפתחו את המסגרות החינוך, נעשה יותר. תגידי להם. כן, כן. אבל אתם יודעים, אני רוצה כרגע לחדש לכם משהו כדי להקל עלינו. כשאתם עושים את המדיטציה, את המרכבה, אוקיי? אז היא פעילה. לא יודעת, 24 שעות, לא משנה. זאת אומרת, אנחנו יכולים במשך הזמן הזה, נגיד אני קמה בבוקר, אני יכולה רק את ההתכוונות לעשות. מה זאת אומרת? לבקש שוב את האנרגיות של, את הבקשות שלי, נגיד שאני מבקשת להזרים את זה למדינה, או מה שאני רוצה, כן? ובפף אחד, זה כבר ממשיך להאיץ את הכל. אני לא אומרת את זה שמה שאתה עשו רק נשימה אחת ותסגרו עניין, נראה שכבר חלק כאן מבסוטים מהסיפור. זה הראה לי שאמרת לנו את זה כבר, אני כן עושה את זה כבר. לא, בעבר הם אמרו שמספיק שאנחנו אומרים אני להפעיל את זה, זה מזמן, ובאיזשהו נטשנו את זה. אני שאלתי את השאלה הזו, כי אמרתי, כמה פעמים אנחנו כל הזמן צריכים לעשות את זה, למה אני לא יכולה לחשוב? אבל באיזשהו שלב הפסקתי, היה שלב שהייתי אומרת, אוקיי, והייתי מרגישה איך הכל רץ לי, היא אומרת, אוקיי, זה מופעל, בשנייה, בלי פאף. אבל הפסקתי עם זה, כי אחרי זה אמרת, כן, צריך לעשות וזה וזה וזה, אז הפסקתי, אז מצד שני, לא עושה את האום ולא עושה את זה. אז זהו, אני לא מגדירה את זה בזמן, זה מאוד חשוב בתדר האנרגטי שאתה נמצא. כשאתה נמצא באנרגיות גבוהות, אז זה באמת מופעל יותר לאורך זמן, או באמת זה מתחיל להיות יותר יציב. אבל כשאנחנו יורדים באנרגיות, אז זה מעט את זה. עכשיו, מכיוון שזה גם מאוד תלוי באנרגיות הסביבתיות שיש.
אנחנו נמצאים בתקופה שיש הרבה אנרגיה סביבתית מאוד מאוד קשה, אז זה כן חשוב יותר לתרגל את כל המדיטציה. כי המרכבה היא גם עושה לנו הפרדה מאוד חזקה ממה שקורה מסביב. חשוב להבין, לא במקום של להפחיד או משהו, אבל חשוב להבין שיש הרבה ישויות שלא מבסוטיות ממה שאנחנו עושים. אוקיי? קחו את זה לאיפה שאתם רוצים לקחת, ולכן חשוב לשמור על עצמנו. לעשות, ולכן זה כן חשוב לעשות את המרכבה, כמו שהיא. זה הגנה עלינו. לא בגלל שאנחנו צריכים יותר הגנה מאנשים, פשוט אנשים אחרים לא מודעים לזה. אנחנו יותר מודעים לזה. והמרכבה גם עוזרת לנו לעלות בתדרים שלנו, שזה חשוב. כשאתה במקום של הרבה בלגן, אתה צריך עוד יותר לעבוד קשה על ההפרדה. איך אני אומרת, אפילו הפרדה בין אדם לאדם. הכי קשה לעשות הפרדה, נגיד, בבית, מאנשים שקרובים לנו, והכי חשוב לעשות הפרדה בבית ומאנשים שקרובים לנו. אז כשאנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד סוערת ואנרגטית וקשה, אז יותר חשוב לעשות את, אז כן חשוב לעשות את המרכבה, את המדיטציה כמו שהיא. אבל גם אם אתה קם בבוקר או לפני השינה, אתה רק מרגיש את המרכבה, אפילו לעשות את זה ככה מהר בלרפרף את זה פף אחד ולהתרכז בבקשות שלה. זה כאילו, שוב, מתאין אותה. אוקיי? כי נגיד אם זה מאוד מאוד מהיר, אז מדי פעם אנחנו כאילו בפף קטן שוב מחזירים את ה... אבל אם אנחנו לא עושים, אז לאט לאט זה נחלש, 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 עד שהוא כאילו שוב נעצור ושוב צריך לעשות. אם אנחנו יורדים באנרגיות. זה כאילו מתחבר מאוד גם המרכבה וגם המצב שלנו. עכשיו, זה לא, זה פה במקום שלנו עכשיו אנרגיות מאוד קשות, אבל נגיד לפני שנתיים או משהו כזה, אתם זוכרים איזה אנרגיות קשות היו בעולם? תערות ושריפות ומה לא הלך, כמה, איזה מום, הייתה אנרגיה מאוד קשה בסביבה, אבל אצלנו במקום האישי שלנו פחות הרגשנו את זה, זה פחות השפיע עלינו, אבל היו אנרגיות פיזיות מאוד מאוד קשות מסביב. הרגע המצב הוא שהאנרגיות הקשות הן ממש סביבנו, סביב הצ'קרה הסביבתית שלנו, ירושלים, מרכז אלקצה, איפה מתחילים הדברים? במרכז של הצ'קרה, שהיא בעייתית וצריך להפוך לה את, את הסיבוב של הצ'קרה. אז אנחנו מרגישים כמה חוסר יציבות הזאת משפיעה על הסביבה שלנו. אוקיי, אז תרגישו את זה, תרגישו, זה אישי ואינדיבידואלי, אני לא יכולה להגיד לכם מה לעשות פה, אתם צריכים להרגיש את זה. ממליצה כן לתרגל כמה שיותר עכשיו, ככל שהמצב בחוץ מאוד קשה, יותר קשה, יותר צריך לעשות את זה. זה גם לא כזה סיפור, כל המדיטציה זה 10 דקות, כאילו זה לא איזה, נכון שזה קצת מדיטציה בעייתית, פוף פף כזה, שזה קצת מוזר לעשות את זה ליד אנשים, אבל כאילו תמצאו את הדרך שנכונה לכם לעשות את זה. וגם לא 10 דקות, כי ברגע שהאנרגיות ירדות זה ממש לא 10 דקות. כן. לא, מדברת רק על להפעיל את המרכבה. בבקשה. אם את עושה את זה באמת עם ההילינג ואיחוד הצ'קרות, וזה בטח, זה משהו אחר. זה יכול לקחת הרבה זמן, זה יכול לקחת שעתיים, אפילו יותר, כאילו. כמה שתאפשרי לאנרגיה לזרום אלייך והחוצה. וככה אין לנו זמן מלבד רות הימים שאנחנו איתה, שעתיים, עכשיו להתחיל איתה זה. תדעת שאין זמן. זה רק בראש שלנו. זה לא קשור לזה. ליטרלי אין זמן, אם עובדים עד שבוע בערב, ליטרלי. ומי שבערב 8-9, אפשר לעשות בבוקר כשקמים. מ-10 דקות. שעתיים בבוקר? מתי נגיע לעבודה רותי? אנחנו בטח לא צריכות להתלונן, אין לנו ילדים קטנים, אין לנו כל כך... כן. כל אחד יכול למצוא את הזמן שלו, אם זה נכון לו, אם זה חשוב לו. זה להכניס את זה לשגרת הימים שלנו.
בוא נגיד אדם דתי, אדם דתי זה חשוב לו, אז הוא מתפלל 3 פעמים ביום. מה זה 3 פעמים ביום? זה ללכת, לצאת, לחפש בית כנסת, לחפש 10 אנשים מניין, זה מאוד קשה, ועושים את זה כשזה חשוב להם. פה זה 10 דקות לעצמך, זה כמו אצל המוסלמים. כך שטיח, תעשה את זה איפה שאתה רוצה, אתה לא חייב... לא יודעת. ואם אנחנו לא עושים את זה, אנחנו צריכים מכל אחד לשאול את עצמו למה הוא לא עושה. מה אצלנו עדיין לא שלם עם התהליך? אנחנו לא סתם לא עושים. אם אנחנו לא עושים, זה אומר שאנחנו בפנים עוד לא באחדות עם התהליך, עוד לא מאמינים בתהליך, עוד לא מטפלים בעצמנו, מאפשרים לעצמנו. לא יודעת, כל אחד איפה שזה יושב אצלנו. אבל תשימו לב שתקופות שאתם תפסיקו לעשות את המדיטציה, תרגישו שאתם ממש נופלים. וחשוב לעשות את זה. וכל המרבה הרי זה משובח.